א', ב', הוא רוצה להיות טוב איתם. חבר'ה, אתם בדרך שלהם, אני יודע שאתם רוצים לצלם וכל זה, אתם בדרך של המלשים. אז בואו, תראי יותר להם בורד חתן, בגלל שזה משיחה מאוד שונה, ואם גם ראשי גלים חזקים וזה באים, כמו מה מתקשים בהתחלה. כולם מגיעים לדרוק, אז אני להתקל ברמה. הוא השלישי.